ואהבת לרעך כמוך, זו לא המצאה של השמאל. גר, יתום ואלמנה, לא תעשקו, זו לא המצאה של ארגוני זכויות אדם. אבל מי שנבחרו וקוראים לעצמם בעלי הבית, פסלו את ההצטרפות של ישראל לאמנה הבינלאומית למניעת אלימות כנגד נשים. מי שמתיימר לייצג את העם פועל כרגע בשם כל האנשים האגונים שנמצאים כאן, שחיים כאן, לשבש את החיים, לעשוק ולגרש את כל מי ששונה מהם. האנשים הללו נבחרו, אבל בדרכם זו הם אינם מבטאים לא את היהדות בה הם מתהדרים ולא את רצון הבוחר והבוחרת. אבי מעוז, לא חייבים... לא חייבים ללמוד לימודי ליבה בשביל להסתכל ימינה ושמאלה ולראות שמדינות שנכשלות ביחסם לנשים כושלות. אפילו בטהרן, ילדות, נערות ונשים הכריזו שגברים לא יכתיבו את לבושן ומשמרות הצניעות הלכו הביתה. אבל ברכבת ישראל, באוטובוסים ברחבי הארץ, יש מי שמתבלבלים ואינם מבינים את תפקידם וחובותיהם. באמת, אבי, יש לך זכות להחליט שהתרומה שלי, של הבת שלי, של הבנות של הציבור שנאסף כאן היום, תסתכם בלטפל בבעלה ובצאצאיו. נראה למישהו הגיוני שתלמידי ישיבות האסתר הם אנשים נחותים, גברים סוג ב' שבניגוד לגברים אחרים אינם יכולים לשרת עם נשים או לשהות בקרבתם? אם תחשבו על זה, אולי תבינו שיש משהו לקוי בחינוך לחיים בהפרדה מלאה. כל מי שיתרח להוציא את האף מפרשנות אחת מסוימת לספר האחד, יראה את הערכים המוספים לחברה ולכלכלה מחיים משותפים, מכלילים, חיים בהם מקשיבים לכולם ולכולן, כפי שכבר הבנו במגילת העצמאות, כפי שיהדות התפוצות הבינה מזמן. לא צריך לסיים תואר בלשון עברית בכדי להבין שאין שילוב בהפרדה, שאין גיוון בלי הכללה. כל ילדה בכיתה א' יודעת שהחתולה אוכלת את השמנת, לא שומרת עליה. שאם אנשים עם כתבי אישום והרשעות מובילים רפורמה במשפט, שמטרתה הכפפת מערכת המשפט ומערכות אכיפת החוק לפוליטיקאים העומדים למשפט בגין שוחד, מרמה והפרת אמונים, דינה של הקופה הציבורית כדינה של השמנת. לא צריך תואר במינהל עסקים בכדי להבין שאי אפשר לסמוך על אף מכרז, אף חוזה, אף הסכם עם מערכת המשפט ואכיפת החוק אינה עצמאית, אלא תלויה בגחמות פוליטיות. יש מספיק מדינות בעולם שממחישות את המחיר הכלכלי שכולנו נשלם אם כך יהיה. כולנו כאן רוצות ליהנות מכלכלה משגשגת. כולנו כאן רוצים ליהנות מחופש דיבור, זכויות אדם, צדק חברתי. כולנו כאן רוצות לחיות במקום שמאפשר לכל אחת ואחד לחיות על פי אמונתה ואמונותו. בנייתה של מדינת ישראל הופסקה כמו הסיפור התנכי על בניית מגדל בבל, אבל לא בגלל ריבוי שפות, אלא בגלל ריבוי תרבויות. עד שלא נלמד לכבד, להכיר, להוקיר זה את זו וזו את זה, לא רק שלא נתקדם, אלא ניסוג לאחור. הרפורמה הנדרשת היא לא זו שתאפשר לפוליטיקאים לחמוק ממשפט. הרפורמה הנדרשת כאן היא זו שתאפשר לכולנו, כל האנשים וכל התרבויות במרחב, ליהנות מארץ, זבת, חלב ודבש. כן, צריך לעשות כאן רפורמות, אבל כאלה שמקדמות אותנו, לא כאלה המחזירות אותנו אחורה. אנחנו לא נחזור לאחור. תודה רבה.